שבוע טוב ומבורך. בוקר טוב ומבורך, שבוע טוב ומבורך לכל ציבור הלומדים. אנחנו מקווים שבעזרת השם עד יום שלישי הקרוב, יום עשרה בטבת, נתבשר בבשורות טובות. אבל במידה ולא, אז אנחנו נצום את צום עשרה בטבת, שבו החל המצור על ירושלים, על ידי נבוכדנצר מלך בבל. ואני רוצה בשיעור הזה להתעסק מעט בענייני הצום הזה, דווקא דרך שאלה שדנו בה הפוסקים, ואפילו כבר הראשונים דנו בשאלה, האם חתן וכלה, שהצום חל בתוך שבעת ימי המשתה שלהם, האם הם צריכים לצום את צום עשרה בטבת? כלומר, כל החתנים, כל הזוגות שהתחתנו מאמצע השבוע שעבר, אז בעצם יוצא שיום שלישי עשרה בטבת זה עדיין בתוך שבעת ימי המשתה, בתוך שבעת ימי השמחה שלהם. ונשאלת השאלה, מה הדין באשר לחתנים הללו, הזוגות הללו, לגבי צום עשרה בטבת? אולי נחדד את השאלה אפילו גם מה יהיה הדין לגבי זוג שמתחתן בליל עשרה בטבת, ביום שני בערב. אמנם דנו הפוסקים אם ניתן לערוך חתונה בליל עשרה בטבת, מצד אחד הצום מתחיל מהבוקר, מצד שני אבל זה כבר תאריך עשרה בטבת, ויש בזה באמת דעות שונות ומנהגים שונים, ויש רבים שמקילים לערוך חתונות בליל עשרה בטבת. ופה יוצא שהצום נופל לחתן ולכלה לא בתוך שבעת ימי המשתה, אלא ממש ביום חתונתם וביום שמחת ליבם. הם התחתנו בליל עשרה בטבת, למחרת בבוקר זה צום, זאת אומרת התאריך בכתובה שלהם למשל זה עשרה ימים לחודש טבת, כי אם הם התחתנו בדרך כלל החתונות שמבצעים אותם כעת בתקופת החורף, החופה זה לאחר השקיעה, השקיעה מאוד מוקדמת, אז זה ממש יוצא ביום הראשון. אז נדון בשאלה הזאת. הריטב"א הוא ראש המדברים בנושא הזה, הריטב"א מהראשונים, והוא כותב במסכת תענית, בסוף מסכת תענית, זה ממש גם... זה יהיה בדף היומי, זה הריטב"א שלא קשור ל... זאת אומרת, זה לא כל כך קשור לדף היומי, אבל פתאום ככה בסוף המסכת הוא רואה לנכון לדון בשאלה הזאת. אז בעזרת השם גם עם ישראל מסיים מחר מסכת תענית במסגרת לימודי הדף היומי. בצום עשרה בטבת מתחילים מסכת מגילה, אז מבחינה של הדף היומי זה גם ענייני דיומא, כי הריטב"א שהוא ראש המדברים בנושא הזה וכותב דברים בסיסיים ויסודיים בנושא הזה נמצא בסוף מסכת תענית, כלומר ריטב"א על הדף של מחר. כל פנים, כותב הריטב"א בתחילת הדברים, הוא רוצה לומר שהחתן והכלה יהיו פטורים, ואחר כך הוא מסיק שהם חייבים. אבל למה הוא רוצה לומר שהם פטורים? אומר הריטב"א, מצאנו שחתן וכלה שנמצאים בתוך שבעת ימי המשתה שלהם, אז לא חלה עליהם אבלות חדשה. כלומר, אם יש חתן וכלה שהתחתנו, ובתוך שבעת ימי המשתה אחד משבעת הקרובים של החתן או של הכלה נפטר, אז לא החתן ולא הכלה, שאחד מהם שהרה להם האבל, הוא לא יושב שבעה, הוא לא מתחיל את האבלות. הוא קודם כל צריך לסיים את שבעת ימי המשתה, שזה רגל דידי. זה בעצם, זה כמו סיטואציה שבחול המועד, במהלך החג, חג הסוכות או חג הפסח, נפטר ליהודי אחד משבעת הקרובים, שאומנם מבצעים את מצוות הקבורה, אבל האבלות מתחילה רק לאחר שהרגל מסתיים, רק כמוצאי שמיני עצרת, רק כמוצאי שביעי של פסח, אז האבלות מתחילה. אותו דבר החתן והכלה, הימים הללו זה יום טוב שלהם, זה רגל שלהם, והאבלות לא תתחיל רק במוצאי החג שלהם. מוצאי החג זה במוצאי היום השביעי של החתונה. אז אם כן אומר הריטב"א, אז אם אלה יש לומר שחתן וכלה
שהתחתנו בימים האחרונים, שהתחתנו היום, מחר, אז לא יבוא, לא תבוא האבלות של עשרה בטבת ותחול בתוך היום טוב שלהם. אז בדרך כלל אנחנו אומרים שהאבלות נדחית, מחכה, נמצאת על ממתינה, עד שיגמר הרגל ואז תתחיל האבלות. אבל פה זה עשרה בטבת, זה היום, זה התאריך, ומכיוון שזה חל בתוך ימי הרגל שלהם, האבלות לא חלה, ולכן החתן והכלה פטורים מהצום. ולפי המהלך הזה, בסוף אנחנו נסיק שהמהלך הזה לא נכון, אבל לפי המהלך הזה כן. למרות שמלכתחילה הם יודעים שבעקבות החתונה בשבעה ימים שלפני עשרה בטבת, הם לא יצטרכו לצום את צום עשרה בטבת, אבל לא שמענו שבגלל זה יש שבוע שלם שאי אפשר להתחתן, אבל למעשה זה לא שאלה נכונה, כי הריטב"א דוחה את הסברה הזאת. אז זה נכון גם לגבי י"ז בתמוז, תשעה באב זה לא שייך, וצום גדליה... לא, זה יכול להיות, אם מישהו יתחתן בשבוע האחרון של חודש אלול, תענית אסתר, נשים אותה כעת בצד, בסדר? זה נדבר בהמשך. בינתיים אנחנו דנים, יום כיפור ברור לנו שצריכים לצום. אנחנו מדברים על ארבע תעניות של החורבן, אבל תשעה באב זה בדרך כלל לא מצוי, כי לא מתחתנים בתשעת הימים, אז לא מצוי חתן וכלה שתשעה באב נופל בשבעת ימי המשתה שלהם. אז זה יכול לצאת בצום גדליה, י"ז בתמוז ועשרה בטבת. ולכאורה כל מה שאנחנו אומרים עכשיו זה אומנם לגבי עשרה בטבת, כי זה הצום שלפנינו, אבל היינו אך, אין הדברים. אבל הריטב"א דוחה את המהלך הזה, והוא אומר שתי סיבות מדוע חתן וכלה למעשה כן צריכים לצום את צום עשרה בטבת. וכותב הריטב"א שתי סיבות. סיבה ראשונה, אומר הריטב"א, שנכון שמצאנו שהאבלות חדשה לא חלה בתוך הרגל, אבל אומר הריטב"א, פה מדובר על רגל ויחיד מול אבלות דרבים. אם היינו מדברים על רגל דרבים מול אבלות דיחיד, או אפילו על רגל דיחיד מול אבלות דיחיד, וזה הדוגמאות שהזכרתי מקודם, כלומר למשל, מי שנפטר לו אחד משבעת קרוביו במהלך החג, אז זה אבלות דיחיד מול רגל דרבים. חתן וכלה שנפטר להם אחד משבעת הקרובים בתוך שבעת ימי המשתה, אז זה אבלות דיחיד מול רגל דיחיד. אז בקאי גוונא באמת הרגל דיחיד דוחה אבלות דיחיד, ועל אחת כמה וכמה שרגל דרבים דוחה אבלות דיחיד. אבל פה אנחנו מדברים על רגל דיחיד מול אבלות דרבים. מדברים על חתן וכלה שהשמחה שלהם זה השמחה הפרטית שלהם, מול אבלות דרבים, עשרה בטבת זה אבל, יום אבל לכלל ישראל, זה לא אבלות דיחיד, זה אבלות דרבים, כולנו אבלים על חורבן בית המקדש, ולכן לא יבוא רגל דיחיד, גם אם הוא חל, גם אם אנחנו כבר אוחזים בעיצומם של ימי הרגל דיחיד, לא יבוא וידחה אבלות דרבים, זאת אומרת הפוך, אבלות דרבים תדחה רגל דיחיד, ולכן החתן והכלה צריכים להתענות, זו סיבה ראשונה. סיבה שנייה, אומר הריטב"א, וככה הוא מסיים את מסכת תענית, אמר, אני בכלל לא מבין מה הדיון, הרי זה פסוק מפורש שאנחנו אומרים בכל חתונה, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. אנחנו מצווים לזכור את ירושלים, את זיכרון ירושלים על ראש שמחתנו. ולכן גם החתן והכלה שנמצאים בראש שמחתם, צריכים לעלות את ירושלים, ואם מגיע יום של אבל של חורבן בית המקדש, עשרה בטבת, י"ז בתמוז, גם צום גדליה קשור לצומות החורבן, למרות שזה היה כמה וכמה שנים לאחר החורבן, אז אם לא עליית ירושלים, על ראש שמחתי, ולכן מסיק המשנה ברורה, סליחה, הריטב"א, הוא מסיק להלכה שחתן וכלה צריכים להתענות בצום עשרה בטבת. וזו באמת ההלכה למעשה,
שחתן וכלה שנקלה יום עשרה בטבת לתוך שבעת ימי המשתה שלהם, הם צריכים להתענות. מקובלנו מרבותינו שבכל מקום שיש שתי סיבות לאותה הלכה, אז ייתכן שתהיה בזה נפקמינה לדינה. והריטב"א כותב שתי סיבות, שאבלות דרבים דוחה רגל דיחיד, וסיבה שנייה, אם לא עליית ירושלים, על ראש שמחתי. מה יכולה להיות נפקמינה בין שני הטעמים השונים, בין שתי הסיבות השונות? אז חשבתי לומר... תענית אסתר. בתענית אסתר. תענית אסתר, זה, נשים את זה שנייה בצד. זה הנפקמינה. לא, כי אתה אומר, ירושלים על ראש שמחתי לא שייך בתענית אסתר. אבל ייתכן שגם הטעם הראשון לא שייך, כי זה לא אבלות דרבים תנית אסתר. תנית אסתר זה לא בדיוק צום של אבל וצער, זה צום של זכר, ונגיע לזה בהמשך. אבל מה נפקמינה יכולה להיות? מה? אני חשבתי שאולי נפקמינה תהיה מה הדין בצום, פה זה באמת לא שייך לגבי עשרה בטבת, אבל למשל צום י"ז בתמוז נדחה, או צום גדליה נדחה. האם כאשר הצום הוא נדחה, האם החתן והכלה גם כן צריכים לצום את הצום הזה, או שמכיוון שזה נדחה אז זה שונה? למשל לא עדו ראש, אז יכול להיות שראש השנה יחול בצום בחמישי שישי, ואז שבת זה צום גדליה, ואז דוחים אותו ליום ראשון. יש אומרים שצום גדליה הוא תמיד נדחה. זה סברת התז. אבל אנחנו לא נוקטים כתז, נוקטים כי מתי גדליה בן אחיקם נרצה. טוב. בכל פנים אנחנו נוקטים שג' בתשרי זה הזמן, אבל לפעמים זה יכול להיות נדחה לד' בתשרי, ואז ודאי שהוא נדחה. אז אם כן, אם היינו הולכים לפי הסיבה הראשונה, שלא יבוא אבלות דרבים ותדחה רגל, שסליחה, שתבוא אבלות דרבים ותדחה רגל דיחיד, אולי יש מקום לומר שזה דווקא באבלות דרבים כאשר נמצאת בזמנה המקורי. אבל כאשר מדובר אבלות דרבים נדחה, שזה יותר קל, איך אנחנו יודעים שצום נדחה יותר קל? איפה אנחנו רואים את זה? השלמה. השלמה למי? יש הלכה בשולחן ערוך בסימן תף קוף נון טט, שבעל ברית, ומכאן גם מגיע נפקא מינה לילדות, בעל ברית בצום תשעה באב נדחה מתענה ואינו משלים. זאת אומרת עד חצות, עד תפילת מנחה, אחרי תפילת מנחה בעל ברית יכול לאכול. לעומת זאת, אם זה בעל ברית בצום תשעה באב במקורו, בתשעה באב, מתענה כמו כולם עד הסוף. ואת הסעודה, את הסעודה בכל מקרה עושים לך מכן, אבל לכל פנים הוא מתענה עד הסוף. אז רואים שצום נדחה יותר קל. אז יש לומר שכאשר מדובר על צום נדחה, וזה יותר קל, אולי הרגל ביחיד יצליח לגבור על אבלות דרבים נדחה. אם נלך לפי הסיבה הראשונה. אבל אם נלך לפי הסיבה השנייה, אם לא עליית ירושלים על ראש שמחתי, שאדרבה דווקא חתן וכלה מצווים להעלות את ירושלים על ראש שמחתם, אז עכשיו זה יום של אבל על ירושלים. מה זה משנה אם זה נדחה? אנחנו לא באים פה עכשיו בגדרי הלוך מה דוחה מה. בכלל, חתן וכלה צריכים להעלות את ירושלים על ראש שמחתם, ויש פה יום של אבל על ירושלים. וחלק מהאבל זה הצום, חלק מההלכות שלנו זה הצום. אז אלה גם בקאי גבנה הם צריכים לצום. ובאמת בנושא הזה, האם חתן וכלה צריכים לצום צום י"ז בתמוז, צום גדליה נדחה? בעשרה בטבת זה לא שייך, כי עשרה בטבת הוא לא יכול לצאת בשבת. נראות שכולם מדברים על המודרעם, שאם עשרה בטבת היה חל בשבת, היו צמים אותו. אבל זה קודם שהלל תיקן את הלוח. אבל בזמננו היום זה לא יכול לצאת, מה שכן עשרה בטבת יכול לצאת ביום שישי. זה קורה, היה שנה שעברה. ואז באמת זה בסיטואציה מעניינת, איך אנחנו
מחברים את הצום עם השבת, המעבר בין הצום לשבת, כל מיני הלכות, אבל, וזה לא, זה לא קורה ב, לא בי"ז בתמוז, ולא בתשעה באב, כי לא עדו ראש, לא בדו פסח, אז אם אלה גם תשעה באב, אם אלה גם יוצא בתמוז, אז לגבי צום נדחה באמת, יש בזה חוסר בהירות בדעת המשנה ברורה. ולא בגלל שהמשנה ברורה לא התייחס לזה, אלא אדרבה, בגלל שהמשנה ברורה כן התייחס לזה בשלוש מקומות. ובכל פעם הוא כותב לכאורה משהו אחר. לגבי חתן וכלה, בצום י"ז בתמוז נדחה. ואני קצת, אני אקריא את הדברים, אבל קודם לכן, ראיתי מי שרצה לומר, לגבי מה שהריטב"א כותב, שהשמחת חתן וכלה זה רגל דיחיד, נכון? זה לא כמו חג הסוכות וחג הפסח שזה רגל דרבין, זה רגל דיחיד. למי? למי זה שמחה? לחתן ולכלה. הוא אומר, זה לא פשוט הדברים. ייתכן שזה תלוי במחלוקת רמה ותז בהלכות קריאת התורה. מה הקשר בהלכות קריאת התורה לנושא הזה? אז יש מחלוקת בין הרמה והתז. מה הדין יום שני וחמישי שמוציאים ספר תורה ומעלים שלושה קוראים, ויש לך בבית הכנסת חתן, וחתן יש חיוב לתת לו, יש לו חיוב, כלומר הוא מקבל עלייה לתורה, אז בסדר. אז אם החתן הוא ישראל, אז כהן לוי חתן. מה קורה אם יש לך בבית הכנסת, ברוך השם, שני חתנים ושניהם ישראלים, ויש כהן ולוי, ויש כהן בבית הכנסת? מי? הכהן. הרמ"א כותב, אם היו שני חתנים בבית הכנסת והם ישראלים, אומר הרמ"א, מותר להוסיף לקרות רביעי באמצע השבוע, דלדידו אבי כיום טוב שמותר להוסיף. הרי ידוע שלמה בשני וחמישי אסור לנו להוסיף, ואילו בשבתות וחגים. כן, אבל למה, הרי יש לנו שלושה עולים בשני וחמישי כנגד תורה נביאים כתובים, כהן לוי ישראל, יש לנו שבעה עולים בשבת כנגד שבעת ימי השבוע, יש לנו חמישה עולים בחג, אבל בחג ובשבת, אם אנחנו רוצים להוסיף עליות, בשבת ובחג, שבת וחג אפשר? שבת וחג אפשר להוסיף עליות. גם בחג אפשר להוסיף עליות. אבל ביום חול, שיש לך שלושה עולים, זאת אומרת בשני וחמישי, אי אפשר להוסיף עליות. זה חוק ברזל. מה ההבדל? מה? אומרת הגמרא במסכת מגילה, מפני ביטול מלאכה. ביטול מלאכה. בשבת ובחג שלא עובדים, שזה יום שבתון, אז אם צריך להוסיף, מוסיפים. לכתחילה לא עושים טרחא דציבורא ומוסיפים עוד ועוד, אבל כשיש הרבה מה לעשות, ההכרח לא יגונה. אבל כאשר מדובר על יום חול, שאנשים ממהרים לסיים את התפילה ולצאת לפרנסתם, אז מפני ביטול מלוכה אי אפשר להוסיף. אין מה לעשות, אי אפשר להוסיף. אומר הרמ"א, אז למה אם יש שני חתנים אפשר להוסיף? אומר הרמ"א, אם יש שני חתנים מותר להוסיף, דלדידו אבי כיום טוב שמותר להוסיף. כי זה כבר לא יום, יש לך חתן, אם יש לך חתן, בשביל החתן זה רגל, זה יום טוב. שואל התז, ותימא לי, איך מדמה הרמ"א מועד יחיד, דהיינו החתן, למועד כל ישראל? ואדרבה, מוכח איפכא דהרי הטעם שאין מוסיפים ומשום ביטול מלאכת העם. אז מה יועיל שבשביל החתן זה מועד, כיוון שלכל הקהל יש ביטול מלאכה ולהם אין מועד? אני מאוד שמח שיש פה חתן, אבל מה לעשות, בעבודה אם אני אחר, לא התחשבו בי שהיה חתן לבית הכנסת. בשביל החתן, החתן יש לו זמן, זה שבעה ימים. זאת אומרת, זה מתקזז. זה אפילו אחרי את הזמן ספיר. ברוך אתה, אדינו, אלוהינו, שהכל נהיה מדברו.
בשבעת ימי המשתה יש חובה להראות את חתן לתורה. כן. בשני וחמישי? כן. זה שמר או רק הרמה? מנהג בטח. זה מופיע... אצלנו אין מנהג. אין דבר כזה, כמו שאמרתי. אצלנו אין דבר כזה. מה? אגב, כותב הרימו, ונראה לי דועדי לשני בעלי ברית. כלומר, אם יש לך פה בבית הכנסת שני אבי הבן, או שיש לך סנדק ומואל, אבי הבן וסנדק. דיבור של התחנו. דיבור של התחנו. אבל על כל פנים, במקרה כזה, נכון, נותנים לאבי הבן ביום הברית, נותנים לו עלייה לתורה. זה נכון? זה כן? מה? אבי הבן שמגיע לבית הכנסת ביום הברית, לא מקבל עלייה לתורה אצלכם? זה לא חבל. טוב, לא יודע. הביור הלכה בסימן... הביור הלכה בסימן קוף למדלת כותב רשימת חיובים, ושם זה מופיע בראש הרשימה. אני חושב פעם, אני עזר להם לפני עשר שנים, הייתי מבחינים לשבת בבית חולים, זה עדת כאן. בשבת שבא בערך שבא, גם נולדו שם הרבה ילדים, נכון, זכתי לי קצת להתפלל לפני זה, אז עמדו שם אחרי זה 30 גיש רק לעלות, כדי יכולים להגיד שדרך לאישה יולדת וכו' וכו'. עוד 30-40 שהיו שם. וואי, 30-40 איש. טוב, על כל פנים, אז הרימו אומר שזה נקרא, הרימו אומר זה נקרא כמו יום טוב, שואל אתה אז, למה זה נקרא כמו יום טוב? הרי כל העניין זה משום ביטול מלאכה. אז לחתן ולכלה באמת אין עבודה, ואסור להם לעשות מלאכה. חתן אסור בעשיית מלאכה, חתן דומה למלך בימים הללו. אבל לכלל ישראל, ואם אתה מפני ביטול מלאכה, אז מה זה קשור שבשביל החתן זה נקרא יום טוב? אז ראיתי מי שכתב, שהוא מביא בשם הרבי האמרי אמס. הרבי מגור, בעל האמרי אמת, שהוא מבאר את שיטת הרמה וכותב, מכאן מוכח שלכולם יש שייכות לחתן, ואם הוא בשמחה, יכולו להכניס שמחה גם באחרים, וממילא גם אצלם הוא יום טוב, וגם מוכח שהחתן יכול להשפיע פרנסה לקהל, ואין מיחוש בביטול מלוכת. לפי הרימו, אנחנו למעשה לא נוהגים ככה. אבל לפי הרמה, איך באמת נתרץ את הרמה מקושיות התז? אומר הרבי האמרי אמס, הרמה סבר שיום טוב עבור החתן זה יום טוב לכל הקהל, והוא יכול להמשיך פרנסה לכל הקהל, ולא צריכים לחשוש לביטול מלאכה. ככה כותב, אז לפי זה אולי אפשר לומר... אם תראה לפי הרימו אפשר לומר שבאמת זה לא נקרא רגל די יחיד, זה נקרא רגל די רבים, אבל פשוט שאי אפשר לומר שזה נקרא רגל די רבים. זאת אומרת, אפשר להוציא מהרימו הזה שזה נקרא שייכות שמחה לכל הקהל, הוא יכול להמשיך פרנסה לכל הקהל, הכל בסדר, ולהגיד שזה רגל די רבי, ודאי שאי אפשר לומר, זה נקרא רגל די יחיד, ולכן זה סיבה הראשונה שהריטב"א נוקט, שהאבלות די רבים דוחה רגל די יחיד. אבל אנחנו היינו באמצע השאלה, מה הדין כאשר זה אבלות די רבים נדחה? האם זה שונה? אז אמרתי לכם שהמשנה ברורה מתייחס לזה בשלושה מקומות, ובכל מקום הוא אומר לכאורה משהו אחר. יש ביור הלכה בסימן תף קוף ממתת, והוא כותב, הוא מביא את הריטב"א, שהוא מסיק שחתן וכלה צריכים להתענות בשבעת ימי המשתה, ואז הוא כותב, ואין סתירה מזה למה שמבואר בסימן תף קוף ממתת, שבעל ברית בתשעה באב נדחה מתענה ואינו משלים. אז רואים שבעל ברית, שזה רגל די יחיד, דוחה אבלות די רבים. תשעה באב, אומר זה לא, כי שם מדובר על נדחה.
מה רואים בביור הלכה הזה? שכאשר מדובר על צום נדחה, אז כן יבוא רגל דיחיד וידחה אבלות דרבים. בגלל שהאבלות דרבים פה היא אבלות קלה יותר, וזה אנחנו באמת רואים שבעל ברית, מה הדין של בעל ברית? שזה רגל דיחיד, זה דוחה אבלות דרבים. אבל הוא לא דוחה, הוא כן צריך לצום, הוא צם משהו. הוא צם משהו, אבל לא עד הסוף. הוא צם משהו, אבל לא עד הסוף. אבל הוא לא דוחה. מה זה נדחה? האם הנדחה שאתה עושה את זה, האם זה כאילו פיצוי על זה שלא עשית במועד המקום? או שזה חכמים קבעו, שזה המועד החדש? החקירה שאתה חוקר, ברור... החיום של האב וקפה. חקירה שאתה חוקר היא שייכת בתשעה באב נדחה. למה מה נדחה? כי יש בתשעה באב נדחה יש את י' באב. וי' באב זה יום שבו נשרף בית המקדש בפועל, ולכן יש לומר, ובאמת רבי אמר, אם אני הייתי שם הייתי קובע את זה בי' באב, אז יש לומר שבעצם יש לך פה 48 שעות אפשריות, קבענו בתשעה באב, אבל אם זה יוצא בשבת, אז י' באב לא בתור נדחה, אלא בתור עצם הזמן, כי גם י' באב זה יום של פורנות, אבל בי' ז' בתמוז, בי"ז בתמוז, לכאורה צום נדחה, זה נדחה. אבל גם, וגם, וגם בתשעה באב, מה כתוב שבעל ברית? הרי המקור שלנו שנדחה זה יותר קל, איפה זה כתוב? לגבי בעל ברית ביום, בתשעה באב נדחה. זאת אומרת, אנחנו רואים, לא משנה כמה חקירות נחקור, רואים שמצד גדרי ההלכה, צום נדחה הוא יותר קל. אז אמרו כאן בזום שרב שמשון, שהוא לא דוחה, כי הוא צריך לצום, התשובה היא, אם הוא מתענה ואינו מבשלים, הפשט שהוא דוחה, כי כל תענית שלא שקע עליו חמה, לא נקראת תענית. זאת אומרת, בסופו של דבר, הוא לא צם עד הסוף. אם הוא לא צם עד הסוף, זאת אומרת, בעיקרון זה גובר, רק הוא צריך לצייר עצמו עם הציבור גם, אז הוא מתענה ואינו משלים. עצם זה שהוא אינו משלים, זה אומר שהוא לא צם. כי לצום, להתענות, זה עד שקיעת החמה, צאת הכוכבים. אז זה ביור הלכה בתף קוף ממתת, שממנו מבואר שחתן וקלה לכאורה בצום נדחה לא צריכים לצום. לעומת זאת, קיצר, אני לא אעלה אתכם, יש מקומות נוספים, ביור הלכה ושער הציון בסימן תף קוף ממתת, בביור הלכה הוא מביא שחתן וקלה צריכים לצום אפילו בנדחה, ובשער הציון הוא מביא וזה מחלוקת בין האחרונים. אז בשלוש מקומות, שלושה מקומות, המשנה ברורה מתייחס לשאלה הזאת, ביור הלכה תף קוף ממתת, ביור הלכה תף קוף נונתת, שער הציון תף קוף נונתת, פעם אחת הוא סותם להיתר, פעם אחת הוא סותם להחמיר, ופעם אחת הוא כותב מחלוקת האחרונים. וצריך עיון בדעת רבינו המשנה ברורה בנושא הזה. זה לגבי צום, ובאמת, ומה לי מייסה, נו? בסדר, משתבור לצורך עיון, מה למייסה? התשובה היא שגם למייסה יש בזה הוראות שונות. הרב ווזנר כותב בשו"ת שבט הלוי, הרב ווזנר כותב בשו"ת שבט הלוי שלמייסה המנהג הוא להחמיר, שחתן וכלה צמים גם צום י"ז בתמוז נדחה, ואילו הרב עובדיה יוסף בשו"ת יביע עומר כותב, שהמנהג הוא להקל בצום נדחה. אז גם שרוצים ככה לרדת למטה למטה לשורה התחתונה, פוסקי זמננו, וזה לא קשור אגב למחלוקת ספרדים אשכנזים. זה שהרב ווזנר הוא אשכנזי, וזה שהרב עובדיה הוא ספרדי, זה לא הופך את זה למחלוקת אשכנזים ספרדים, כי זה לא מחלוקת שולחן ערוך ורמה. אבל לענייננו זה לא כל כך נפקמינה, כי לעשרה בטבת, בדרך כלל עשרה בטבת לא יכול להיות נדחה, חוץ מזה זה יום שלישי, ואנחנו מקווים שעד י"ז בתמוז שייצא בשבת, אז כבר יהפך לששון ולשמחה ולמועדים טובים. מה שכן, יש סברה מעניינת של רמוי ששטרנבוך. ורמוי ששטרנבוך רוצה לומר שאולי צום עשרה בטבת, זאת אומרת, לחלוק על דברי הריטב"א.
ולומר שחתן וכלה לא יצטרכו לצום, אפילו צום, אפילו צום בזמנו, כמו למשל עשרה בטבת הנוכחי. וזאת למה? הוא מביא את הגמרא במסכת ראש השנה. הגמרא במסכת ראש השנה דף י"ח מביאה את הפסוק שכתוב בנביא זכריה, כה אמר השם, צום הרביעי, הצום החמישי, יולס אסון ולשמחה ולמדים טובים. אומרת הגמרא, קרי לצום וקרי לאסון ושמחה. זה צום או שזה ששון ושמחה? אומרת הגמרא, בזמן שיש שלום, ששון ושמחה. בזמן שיש גזירת המלכות, צום. בזמן שאין שלום ואין גזירת המלכות, רצו מתנים, רצו אין מתנים. זאת אומרת, בגמרא מבואר, חוץ מתשעה באב, אני אסביר. בגמרא מבואר שבזמן, למשל, כמו הזמן שלנו, שמצד אחד עדיין לא זכינו לבניין בית המקדש השלישי, ומצד שני יד עובדי כוכבים לא תקפה עלינו, אנחנו לא נתונים לכל מיני גזרות של עובדי כוכבים, אז בקאי גבנה במקרה כזה, החיוב שלנו לצום את צום גדליה, צום עשרה בטבת, צום י"ז בתמוז, הוא בגדר רצו מתנים, לא רצו, רצו מתנים, רצו לא מתנים. זה תלוי בנו. אפשר כן לצום, אפשר לא לצום. תשעה באב, גם בתקופה שאין שלום ואין גזרה, זה חובה לצום. למה? כי שני תשעה באב שהוכפלו בו הצרות. מה הכוונה הוכפלו בו הצרות? אז התוספות שואלים, אני לא מבין, גם י"ז בתמוז הוכפלו בו הצרות. למדנו בדף היומי. שחמישה דברים רעים הראו את אבותינו בז' בתמוז, וחמישה דברים רעים הראו את אבותינו בתשעה, אומרים את הספות לא, אבל הוכפלו בהצרות, אותה צרה קרה בתשעה באב פעמיים, נחרב הבית בראשונה, ונחרב הבית בשנייה, בז' בתמוז לא קרתה אותה צרה פעמיים. החורבן, המצור על ירושלים, בבית ראשון היה בתתמוז, ובבית שני בי"ז בתמוז. אז לא קרה, ולמרות שקרו עוד דברים, בטל התמיד וכולי, אבל זה לא קרה אותה צרה, ולכן תשעה באב זה צום שאנחנו חייבים להתענות, ואילו צום עשרה בטבת, י"ז בתמוז צום גדליה, זה תלוי בנו. אמנם, כותב הטור, שלמעשה, כותב השולחן ערוך, הכל חייבים להתענות ארבע צומות הללו, ואסור לפרוץ גדר, ואומר המשנה ברורה, אף על גב שבגמרא מבואר שבזמן שאין מצוי גזרות עובדי כוכבים על ישראל, תלוי הדבר ברצון ישראל, כתבו הפוסקים שעכשיו כבר רצו וקיבלו עליהם כלל ישראל מדור דור ואסור לפרוץ גדר. אומר המשנה ברורה בשם הטור, וככה פוסק השולחן ערוך, למרות שבעיקרון, ברמת העיקרון זה תלוי ברצון שלנו, אבל למעשה, מדור דור כבר הסכים מוכלל ישראל להתענות את הגימל צומות הללו, ואסור לפרוץ גדר. יש מדיים אחרי שהוקם בית שני, זאת אומרת, אחרי שצמו על בית ראשון, או על הדברים שירו, יש מחלוקת. יש מחלוקת. הגמרא ממש שהביאו עצים ביוד. ביוד זה היה קורבן עצים. שמו אולי תשבב שהיה תשבב בית. למה? כתוב שם, אני אגיד את התשבב בית. אם הביאו, התשבב יוד זה עכשיו בשבת. זאת אומרת, אומר שהיה נדחה יוד, היום העצים שלהם היה יוד. השאלה, אם רצו מה לא רצו. בפשטות אני הייתי מבין. בפשטות אני מבין שברגע שהוקם בית שני, אין סיבה. אבל זה כמורה מפורש. צריך לעיין. הרי אם יבנה בית המקדש השלישי, אנחנו נצום תשעה באב. אני בגמורה אישה... ברור שלא, כתוב בנביא. לא, אני חשבתי כל פעם שלא שמו, אבל בגמורה... אז צריך להבין את הגמרא שלך. כל פתור... כל פנים... כן, כן, אבל קורבן עצים הוא נקרא יום טוב לאותה משפחה, אולי גם... בדיוק, זה איך עצום. טוב, אותה משפחה הייתה סנאב בן בנימין, ביוד באב. בכל אופן, אז אגב, זו הסיבה, זו הסיבה, למה עשרה בטבת מתחיל מהבוקר ותשעה באב מתחיל מהערב? כי
לא קרה כלום באמת בעשרה בטבת לא קרה משהו דרסטי. למה י"ז בתמוז מתחיל מהבוקר? זה אני לא, אין לי תירוץ. כדי לחפש תשובה אמיתית, צריך תשובה שמתרצת את הכל. זה סימן שהתשובה אמיתית, שמתרצת את הכל. אז למה? ולמה עשרה, למה תשעה באב אסור בינת הסנדל? עשרה בתשעה באב אסור ברחיצה? אה? אז למה שער הצומות זה חצי קלאץ' כזה? אפשר להטיל, לא מטילים משהו על הציבור. אז בתשעה באב אנחנו כן יכולים לעמוד? אז בתשעה באב אנחנו כן יכולים לעמוד בזה, ובעשרה בטבת, הפוך, עשרה בטבת זה צום, זה יותר קל. התשובה היא שבעיקרון בזמן שיש גזירת המלכות, והיינו צריכים לצום את כל ארבעת הצומות, לא שהתנדבנו, אלא מעיקר הדין, כל הצומות יש להם דין כמו תשעה באב. כולם היו מתחילים מהערב, וכולם היו אסורים גם ברחיצה ושיחה ונעילת הסנדל. כי ככה בעיקרון נראה צום. כשאנחנו מגיעים לשבעת העניות הסופיות על הגשמים, מה כתוב במשנה? אוכל ושותה מבעוד יום. זה רק בהתחלה, בשלוש הראשונות, בשלוש השניות, אבל בשבע האחרונות, ככה נראה צום. אבל עשרה בטבת, י"ז בתמוז וצום גדליה, שבסופו של דבר היינו יכולים לא להתענות בכלל, זה תלוי ברצון שלנו בתקופה הזאת, וכבר קיבלו על עצמם כלל ישראל. כן, כן, אבל לא קיבלו את זה על עצמם בצורה מלאה ב-100%, אלא רק ב-50%. כלומר, אכילה ושתייה רק מהבוקר, ורק אכילה ושתייה ולא רחיצה, שיחה, תשמיש המיטה ועינת הסנדל. כן, זה מה שכתוב, זה כבר רע בראש השנה, רצו מטענים, רצו אין מטענים. עכשיו, כתבו הפוסקים שאנחנו לא יכולים, אנחנו לא יכולים עכשיו לבוא ולחית, אנחנו עשרה בטבת הזה לא רוצים לצום. למה? כי כותב לנו המשנה ברורה, שעכשיו כבר רצו וקיבלו עליהם כלל ישראל מדור דור ואסור לפרוץ גדר. אבל כאשר כלל ישראל קיבלו מדור דור, הם קיבלו את זה לא כצום פול טיים ג'וב, אלא כצום חצי פנסיון, שזה אומר רק מהבוקר ורק אכילה ושתייה. צום לייט. מה? צום לייט, נכון. ולכן כותב המשנה ברורה בשם השלה הקדוש, שבעל נפש יחמיר כבר מהערב. ובעל נפש לא יעשה רחיצה ושיחה, חוץ מנעילת הסנדל, שאם הוא יחמיר בזה, אז יראה כמו חוכה ויתלולה, כן? אבל הוא כך כותב במשנה ברורה. הוא בעל נפש יחמיר בכולן כמו בתשעה באב. אבל זה בעל נפש, בסדר. ובשם השלה הוא כותב שבעל נפש צריך גם להפסיק מבעוד יום. ויש חסידים ואנשי מעשה שנוהגים לא לאכול בשר ולא לשתות יין בליל התענית. כי אומרים, נניח שאני לא כמו... הרי בעל נפש, מה היה אמור לעשות? היה אמור להפסיק מבעוד יום. אז אנחנו לא מסוגלים, אבל לפחות נאכל דברים פשוטים ולא נאכל בשר ונשתה יין. כאשר קיבלו להם לצום, הם קיבלו את כל התקופות, היו איתם מתחת צרות של גויים. לא היה אף פעם מצב כזה של אפשר כאילו של לא לנו. השאלה היא, אם הקבלה מקבלת תנאים, צריכה להיות... אוקיי, אנחנו בגמרא רואים שלוש דרגות. יש שלום ואין גזרה, יש גזרה ואין שלום, אין שלום ואין גזרה. עכשיו מה הכוונה אין שלום? בפשטות הכוונה אין שלום, עדיין לא נבנה בית המקדש. אז אמרות הכל, אבל עדיין לא הגענו לתקופה של בית המקדש, אבל אוקיי. ולכן ככה, זה ההסכמה הפשוטה. אומר משה שטרנבוך, ממילא יש לומר שכאשר הריטב"ו בסוף מסכת תענית דן לגבי חתן וכלה לצום בצום עשרה בטבת, או בצום אחר,
הוא מדבר כאשר מדובר על צום עשרה בטבת, במלוא עוזו, במלוא תוקפו, שצריך לצום אותו מצד הדין, אבלות דרבי מצד הדין, למה? כי יש גזרה ואין שלום. אבל אנחנו, שאנחנו מדברים פה עכשיו על דרגה נמוכה יותר, שאין גזרה ואין שלום, והנהיגו על עצמנו הפויסקים של קהל ישראל מקהל הדורות לצום, יש לומר שיבוא רגל דיחיד ויתחה מנהג של אבלות דרבים. כי למעשה האבלות דרבים הזאת תלויה ברצון העם, רק הנהיגו, ולכן כותב רבי משה שטרנבוך לפקפק, בעניין הזה, וזה אגב, אבל לא להלכה ולמעשה, אלא רק לשם הפלפול, כי למעשה אמרנו חתן וכלה צמים, בוודאי אם זה לא נדחה, זה חל במועדו המקורי. אני אתן עוד דוגמה, הפוסקים דנים מה קורה כאשר אדם טס ביום התענית, והוא טס לכיוון שככל שהוא מתקדם ביד שלו, הוא חוזר אחורה בזמן. ולכן הצום מתארך ומתארך ומתארך, כמו בווייז, שפתאום מוסיף לך עוד 10 דקות, עוד 20 דקות, עוד חצי שעה, והדרך מתארכת ומתארכת. אז אותו דבר פה, הצום ככה היה לך, יש כאלה עושים לעצמם שעון עצר בסיום התענית. נשאר עוד 6 שעות, 5 שעות, 4 שעות. פתאום הוא רואה שהוא מוסיף לך זמן. למה? כי אתה נוסע, טס לכיוון שאתה בעצם חוזר אחורה בזמן. אז הפוסקים דנו, אז איך אנחנו מודדים את סיום התענית שלו? האם על פי השעה המקורית שבה היה אמור לסיים, הוא היה נשאר במקום המוצא, על פי מקום היד, על פי המקום שבו הוא נמצא עכשיו? אז בעיקרון, כל תענית שלא שקע לה וחמה אינה תענית, ואם עדיין לא שקע לה וחמה של היום הזה, אז זה מתארך לו ומתארך לו ומתארך לו. אבל כתבו הפוסקים, לפחות לגבי התשומות הקלים, כמו עשרה בטבת, י"ז בתמוז, בפרט י"ז בתמוז, כתבו הפוסקים שתי סברות למה ניתן להקל. סברה ראשונה, אומר הרב ווזנר, שהרי חולה שאין בו סכנה, פטור מהתשומות, נכון? חולה שאין בו סכנה, פטור מהצומות הללו, גם מתשעה באב. מי שהגיע לדרגת, מה? גם תשעה באב. חולה שאין בו סכנה, פטור מצום תשעה באב. ההבדל בין צום תשעה באב לצומות האחרים, שמעוברות ומניקות פטורות משאר הצומות וחייבות בתשעה באב, אבל חולה שאין בו סכנה, פטור גם מצום תשעה באב. לכן אם יש... לא, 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 כי לא גזרו חכמים, בסופו של דבר זה צומות שהם גזרת חכמים, זה לא דאורייתא כמו יום כיפור. יום כיפור צריך פיקוח נפש בשביל להתיר לו לא לצום. בצום תשעה באב חולה שאין בו סכנה, הוא לא בכלל הצום. אגב, מפה רואים שבעיקרון מעוברות ומניקות, אם כתוב שמעוברות ומניקות פטורות מצום עשרה בטבת, מה אתה למד מכאן? שבעיקרון אישה, באופן כללי, חייבת בצום כמו גבר, ולא כמו שנהגו בכמה מקומות, בעיקר בכמה חצרות חסידים, שאישה פטורה מהצום. יש כזה כל מיני סברות בשם... לא מצווה שהזמן גרמה, אלא... כל מיני חלישת הדורות וכוח לבנים וכולי. היה פעם איזה מישהו שאמר, במקומות שבהם כל משפחה זה משפחה ברוכת ילדים, כל אמא זה M16, אז הוא אמר, אם אישה בעיקרון או שהיא מעוברת או שהיא מניקה, אם היא לא מעוברת ולא מניקה, כנראה היא חולה, אז ממה נפשך היא פטורה? אז טוב, אבל בעיקרון רואים בשולחן ערוך שמעוברות ומניקות פטורות. מה אתה מבין? שאם היא לא מעוברת ולא מניקה, חייבת, וזה שזה אישה, זה לא פותר אותה. כל פנים, אז הרב ווזנר אמר שאם הצום בעקבות הטיסה מתארך בעוד שעה, בעוד שעתיים, נו, בסדר. אבל אם הצום בעקבות הטיסה
מתארך בזה 4-5 שעות, מן הסתם, אחרי כל כך הרבה זמן, לפרט בי"ז בתמוז, שהצום בלאו הכי ארוך, 10 בטבת הצום קצר, כי זה בחורף, בימים הקצרים, בי"ז בתמוז זה בימים הארוכים, אז אם הצום מתארך בעוד 3-4-5 שעות, אז מסתום כבר אחרי כל כך הרבה זמן הוא כבר מגיע למצב של, של חלה כל גופו, שזה דרגת חולה שאין בו סכנה, שהוא פטור מן הצום. ולכן אמנם הוא חייב, אבל הוא פטור. ושנייה, שנייה אחת, והרב משה שטרנבורג כותב, מה זה מר איסאין? מישהו... חולה שאין בו סכנה, אנחנו נחשוש לו משום מר איסאין? לא, קודם כל הוא לא חייב לאכול בפנים שלהם. עכשיו, משה שטרנבורג כותב סברה אחרת, משה שטרנבורג אומר שכאשר רצו וקיבלו על עצמם להתענות, לא קיבלו על עצמם להתענות צום כזה ארוך. הרי מבעוד יום לא קיבלו על עצמם, קיבלו על עצמם רק מהבוקר. זאת אומרת, אמרו, נקבל משהו שצום סביר, אבל אם בעקבות הטיסה הצום מתארך כל כך, לא קיבלו על עצמם כזה צום ארוך מלכתחילה. ואז חזרנו לגדר שרצו מתענים, רצו אין מתענים. אבל הספרה הראשונה של חולה, קודם כל, ביום כיפור יכול להיות שאנחנו מגיעים לדרגת חולה שאין בו סכנה, ועם כל זה אנחנו ממשיכים, כי גם חולה שאין בו סכנה חייב אצל יום כיפור. תשאל מתשעה באב שחולה שאין בו סכנה פטור, ואנחנו... אבל בסדר, זה... זאת אומרת... תענית אסתר זה צום שהוא לא... שנייה, אז אני ממש בשתי דקות אני אסיים. אני רציתי לומר סברה אחרת, למה חתן וכלה צריכים לצום את הצום של תשעה, של עשרה בטבת ושאר הצומות. כי נשאלת השאלה, הצום הזה שאנחנו צמים זה עשרה בטבת, למה אנחנו צמים אותו? יש שתי הבנות ברבותינו הראשונים. יש אומרים שזה נובע מדין אבל. הצום בא לבטא אבל. ויש אומרים, החתם סופר כותב בשם הרמב״ם, צום זה לא אבל. אבל צריך לצום. אבל אוכל בסוכת אבלים, לא פוסק פומה מגירסה. יש לו אוכל כל הזמן, והוא גם אוכל בשר, טוב, לא ניכנס לזה. אבל כל פנים, לא, הצום זה מדינה תשובה. והימים הללו של עשרה בטבת זה ימים של תשובה, אשכנזים אומרים סליחות, וקוראים קריאת תורה של, של, של תשובה, ויחל משה, ודרשו השם בימצו, קראו בתו קרוב, זה צום של תשובה. כמו יום כיפור. מה זה היום כיפור? זה צום של אבלות? אין אבלות מיום כיפור, זה לא אבל, זה צום של תשובה. ולכן יש לומר ש, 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 שמה שייך לדבר פה הרגל די יחיד מול אבלות דרבים, צום של תשובה לא סותר רגל. הרי לא סותם רגל, חתן וכלה מתענים ביום חתונתם לפי מנהג האשכנזים. כי זה לעשות תשובה, חתן מוכרים לו כל הבנותיו. מה שאין כן תענית אסתר, ולכן חתן וכלה, מה הם לא חייבים במצוות? אמרנו שיום כיפורים ברור שהם צריכים לצום, נכון? אבל לא בגלל שזה דור, לא רק בגלל שזה דור הייתה. בגלל שכמו שחתן וכלה חייבים כל המצוות, רק מצווה שסותרת את השמחה שלהם, אבלות ש, של אחד משבעת הקרובים שנפטר וכולי, לא יחול, כי אבלות ורגל זה סותר, אבל, אם, אבל, אבל הצום הוא לא מדין אבל, הוא מדין תשובה. צום תענית אסתר הוא בוודאי לא אבל. גם אם נלך עם הראשונים, שם צום תנית אסתר, זה שצום העשרה בטבת זה אבל, צום תנית אסתר ודאי לא אבל, זה לא אבל, זה צום של זכר, כמו תנית בחורות. זה לא אבל, זה לא צער, זה זכר לתנית, ולכן אולי יש סברה לומר שאולי עשרה בטבת חתן וכלה לא צריכים לצום בגלל שמה שזה סותר את השמחה שלהם. אבל צום תנית אסתר, זה לא סותר את השמחה שלהם, זה צום של זכר, זה לא קשור לאבלות בכלל. וכמו מצוות אחרות, למעשה, לגבי צום תנית אסתר, יש בזה עמימות בפוסקים, כי אנחנו רואים שתנית אסתר יותר קלה, ויש בזה קצת עמימות בפוסקים. זה,
ואם זה נדחה זה עוד יותר קל. ולכן זה, זה צריך להבחין בין, בין סום יום הכיפורים, שזה קטגוריה אחת, עשרה בטבת י"ז בתמוז סום גדליה, קטגוריה שנייה, ותענית אסתר קטגוריה שלישית, ובתוך כל קטגוריה להבחין בין נדחה או לא נדחה, ובין אם התענית היא ביום החופה ממש, כמו חתונה בליל עשרה בטבת, וכאשר זה לא ביום החופה ממש, אלא זה בשאר ימי המשתה של החתן וכלה, יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יעלה את ירושלים על ראש שמחתנו ונזכה לבניין בית המקדש, והצום העשירי יהפך לששון ולשמחה ולמועדים טובים, אמן ואמן. Thank you.